קייטנה, שוקו, לא קל, הוא יהיה כוכב גדול, תזכרו את מה שאני אומר. ועכשיו אנחנו רוצים לתת לכם איזה ככה מבט קטן אל מאחורי הקלעים של אירועי הזוהר. אני לא יודע אם מי שקורא ככה עיתוני בידור, רכילויות, חדשות של בידור, רואה מדי פעם שיש אירועים נוצצים, ככה נדמה, ומגיעים אליהם מיני כוכבים וכוכבניות, ושמח שמה, ובדרך כלל זה יש איזו חברה מסחרית שנותנת חסות לכל הסיפור הזה. איך זה עובד? ויש מישהו מאחורי כל הדברים האלה שעושה הרבה מאוד כסף. ינון מילס מביא הצצה של מאחורי הקלעים. הנה. זו התוצאה הסופית, פלאשים, חיוכים של כוכבים ודיווחים בטורי הרכילות ובתוכניות הבידור. חלבונני ואורי פפר הגיעו בשבוע שעבר להשקת מותג פסמים חדש. הפעם זו השקה של בושם יוקרתי, אבל מי סופר? עוד אירוע יחצני הסתיים, וכדי להבין אחת ולתמיד איך זה עובד ומי מרוויח מכל זה, צריך להתחיל בחוליה אחת מרכזית. אני מגיעה כי ברדוגו חבר. ברדוגו הבחור, אני ביחסים מאוד מאוד טובים איתו. ברדוגו זה ברדוגו. לאירוע הספציפי הזה באתי בגלל ברדוגו. זהו אלירן ברדוגו, יש לו הרבה חברים וזו התכונה הכי בולטת שלו. זה מה שהופך אותו למבוקש מאוד בעסקי ההשקות. תוך 3 ימים תהיה הצעה, נקבע את התאריך היעד. כאן כמה שבועות לפני האירוע בפגישה עם הלקוח, המטרה חשיפה מקסימלית למוצר. המיתוג צריך להיות מאוד חזק שם. האמצעי מסיבת השקה נוצצת. כל הסלבריטאים וכל החברים שלנו יבואו, יפרגנו. מה העניינים? אחרי הסיכום הסופי, ברדוגו וצוות המשרד נכנסים לפעולה. רשימת הסלבריטאים ארוכה והשפורפרת לא נחה לרגע. גדי. שלום. נורא נינט. נינט? התקשרת כפרה? יש ידוען שמוכן לדבר, ברדוגו פה כדי להקשיב. מה אתה נשמע כזה עצוב? אם בסוף הוא צריך לספוג עוד תירוץ. אז לא נורא מותק, לא נורא, הכל בסדר. יש לו מחר יום הולדת. כולם חברים, זה לא סלבריטאים, פתאום מתקשרים אליהם פעם ב10 שנים. מורן, אפשר לקבל את הרשימה, אז את רוצה להעביר לי אותה? והטלפונים לחברים לא מפסיקים עד יום האירוע עצמו. כן, ויקלה. ניי פלוס מודה לכם. החברים של ברדוגו מתחילים לטפטף. שואלים אותך מה שלומך, כאילו זה באמת חשוב להם. וזה לא. בשביל רובם זו פשוט עבודה. 2-3 אירועים בשבוע. כאילו הזמנות בדואר וטלפונים ו-SMSים. יש לי טלפון נוסף רק בשביל ההזמנות האלה. אם יענה לכל ההזמנות, סלבריטאי ממוצע יכול לעשות קופה לא רעה רק מהמתנות. יש צ'ופרים, סתם. ספה זוגי, נעליים, איפור, משקפי גוצ'י ב1,000 שקל. גם הייתי באירוע של אופנוענים וקיבלתי מייל אור באיזה 5,000 שקל, אבל משהו שווה. אז דינת ויהודה אולי לא באו, אבל ברדוגו יכול לסמן עוד וי ביומן. כולם מרוצים, אני מרוצה, זה הכל. והאמת היא שהוא כבר חושב על אירוע ההשקה הבא, הפעם של טלוויזיית פלזמה, ונראה את נינת אומרת לו. שמפניה קניתי בשבילה. טוב, הבנו את משפט הקסם בכל אירוע. אם תהיו חברים מספיק טובים שלי, אני אכיר לכם את ברדוגו. תודה רבה. טוב.